אתם עומדים ידיים צמודות לגוף, בסדר? לא זזים? שימו לב. אני שואל אתכם שאלות מאוד פשוטות. צחי, תאמר לי בבקשה את כל ימות השבוע, ראשון עד שבת, לאט בכל צחי וברור. ראשון, שני, שלישי, רביעי, שבת. לדעתי, אתה יכול לפתוח קריירה בתוכניות לילה ברדיו. עכשיו שים לב, אני רוצה שתאמר לי את כל הימים בשבוע, אבל במקום האות שין בכל יום, את האות צדיק. ראשון, שני, ציצי, ציצי. רביעי, חמישי, שישי לא צריך? ציצי, צבת. יפה. יקירתי, את כל ימות השבוע, אבל במקום האות שין, את האות פי. שני, פליפי, רביעי, חמישי, פיפי, את מצטקת עליה. בואי נראה אותך גיבורה גדולה, בואי. במקום האות שין בכל יום, את האות למד. איפה צחוק? ראשון, במקום האות שין, את האות למד. רילון. רילון, למד, כן, למד. לשי, רילון, חבר'ה, לא לעזור לה. יש בה בגרות מלאה. תואר מקודם צחקת. אני לא אעזוב אותך. אני אעבוד איתך עד לשם גם אם צריך. בואי.